בוקר טוב, מה קורה? את באה איתי לפלך זיכרון? שמעתי שיש שם שמינית מטורפת. ברור, שמינית השפד, מי לא שמע עליהם? תתרגלו לראות אותנו קבוע, שכבה כזאת לא ראיתם שנים. תהני, תחזרי בכל בוקר, עכשיו נסביר לכם איך זה עובד. שהשמינית מסתובבת בפלך, כולם מתלחששים, איזו שכבה שבאה להרים את הבית ספר, גם לתלמידה וגם למורה. כן, זו השכבה, שמינית השפד, עכשיו התחלנו, העוף הציפור מספר אחד, שמינית הרמה, אתם קיבלתם, בטוח שתבואו כל השנה. שמינית השפד, פלך זיכרון, העוף הציפור מספר אחד, שמינית הרמה, אתם קיבלתם, בטוח שתבואו כל השנה. מרגלית ואודליה שלנו, ועכשיו גם דפנה הצטרפה. שנה אחרונה אנחנו סיימנו, ניפגש בהכתרה. הקיוסק נדיר ותמיד פתוח,